לברר את העניין הזה של מה שאמונה על החמולה כולה גרפה. ככה, קודם כל היא טוענת שהתעשייה הזאת הכנסה די הרבה כסף יחסית שלנו. תגביר את הכל בבקשה. הייתה ירה של אנשים עמידים, אני לא יודע מה הקנה מידה של העמידים, אבל בראש העיר, בסוף המאה ה-19, עודד מאוד את תעשיית הנפות, כיוון שהיא הכנסה לא הרבה מיסים, וגם המסחר בנפות היה משהו שנתן תעסוקה להרבה אנשים. שאלתי אותה מי היו הבעלים של העניין הזה, אז היא יודעת מי היה מיוסד, היא נקבה בזמחים שלנו, לא אומר לנו כלום, והיא טוענת שמשך הדורות, המבנה והעסק הזה במאחרות, עברו מיד ליד, מיד ליד. אין לה מושג אם היה בבעלות יהודית או לא בעלות יהודית. היא יודעת מי היה הבעלים האחרונים שמכר את זה למוזיאון. כך ש... יוסי, אני מציע שיקצר איתה. זה תגיד שאתה כבר אין. יש איזה שאלות? יש איזה שאלות? לפחד בטח הוא באים לקחת לה את זה. יוסי, יש חנות שאפשר לקנות? תודה רבה. תזכו יעבר. מה אין כאן? יש חנות שאפשר לקנות לקנות. לנו יש כבר, קיבלנו מתנה.